החיסכון הפנסיוני עומד במרכז השיחה שלנו היום. שלום לענת לוי, כלכלנית במרכז המחקר והמידע של הכנסת. אז כל אחד חוסך, או לפחות חוסך דרך מקום העבודה שלו, או אם הוא עצמאי באופן פרטי, לאותה קופה שנמצאת אי שם באחד הבנקים. אבל האם בעוד 20 או 30 או 40 שנה, כשנגיע לשעה האמיתית, האם נוכל לראות מזה גם כסף? זו התקווה של כולנו, כמובן, אבל זה באמת מה שעלה השבוע בכנס השדולה לפנסיה הוגנת שהתכנס השבוע. הסוגיות המרכזיות בנושא הזה הן באמת, האם התשואה על הקרן הזאת תישמר עד אז, האם גיל הפרישה יתאים עד אז. אבל אני רוצה לשאול אותך, הכסף הזה כבר אנחנו ראינו שכל מיני, נגיד אנשי עסקים או בעלי הון עשו איתו כל מיני דברים, וגם הציבור הרחב הפסיד ממנו. האם יכולה להיות לנו, האנשים הפרטיים, איזושהי שליטה על הכסף הזה? בעצם אנחנו נותנים את הכסף הזה לידי הניהול של קרנות הפנסיה, ואנחנו סומכים את ידינו בידי הרגולטור, שהוא משרד האוצר, שהוא יפקח על הגופים האלה, כדי שבאמת בעוד 20-30 שנה הכספים האלה יעמדו לרשותנו. אבל בפועל האנשים האלה גם עושים טעויות וגם מפסידים את הכסף שלנו. התשואות באמת בשנים האחרונות, מסיבות שונות, לאו דווקא קרנות הפנסיה חיות על זה, התשואות באמת יורדות עם השנים. ואת הזכרת דיון שעסק בנושא הזה. האם מישהו בכנסת או מישהו בכלל נותן את הדין על אפשרות שאנשים יצאו בעוד שנים לפנסיה ולא יוכלו לקבל שום דבר מהחסכונות שלהם? זה נושא מאוד מורכב שדנים עליו, אני מאמינה במקורות שונים, בסוגיות שונות, בחוקים שונים, והוא ימשיך להיות הסדר היום. עוד שאלה, הקופה הזאת נמצאת, אמרנו, אצל משקיעים בכל מיני מקומות. האם אנחנו, יכולה להיות לנו שליטה? נגיד, אני יכולה להגיד, אני לא רוצה שהחברה לניהול פנסיה תנהל את הפנסיה שלי, אני אנהל אותה לבד? אין אפשרות כיום לניהול אישי של קרן פנסיה, אבל עם זאת את יכולה בהחלט להעביר את כספי החיסכון הפנסיון שלך מקופת גמל אחת לשנייה לביטוח מנהלים, ואת יכולה גם כמובן לעבור ממסלולים שונים של השקעה באפיקים שונים, לפי בחירה שלך. וכמה יחסוך, כמה נצבר בקופה הזו, זה תלוי בכל אדם ואדם, נכון? לפי נכון. רמת המשכורת שלו. בדיוק. כל אדם בעצם, משנת 2008 כל שכיר וכל מעביד מחויבים להפריש חלק מהשכר של העובד לאותה קרן פנסיה או ביטוח מנהלים, ולפי גובה השכר כך נצברים הכספים במהלך שנות העבודה ולפי התשואה שהכספים האלה מקבלים. היה שינוי בשנים האחרונות בכל העניין של חיסכון פנסיוני, נכון? זה היה לטובת הציבור או לרעתו? אנחנו לא שופטים את זה לטובה או לרע, אנחנו רק מציגים את הנושא. בעבר באמת הפנסיה הייתה בשתי שיטות שונות לחלוטין. הייתה הפנסיה התקציבית שהייתה למגזר הציבורי, ובה בעצם לא הייתה הפרשה של המעסיק ושל העובד לאיזושהי קרן. התשלומים לגמלאים בפנסיה התקציבית מבוצעים היום מתקציב המדינה, והם מהווים מעמסה על תקציב המדינה. עוד שיטת פנסיה שהייתה נהוגה בעבר היא הפרשה בקרנות פנסיה ותיקות, בהם הזכויות הפנסיוניות היו מוגדרות מראש לעובד. הוא ידע מה תהיה הקצבה שלו במהלך הפרישה. היום לחוסך אין ודאות לגבי הקצבה העתידית שלו. אין ודאות ואין מידע גם, נכון? אנחנו לא יודעים כמה אנחנו נקבל כשנפרוש. כיוון, כמו שאמרנו, שזה תלוי בסך הצבירה ובתשואה על הצבירה. ולמדינה יש אינטרס שהדבר הזה יתנהל כך? אני לא בטוחה לגבי האינטרסים. ענת לוי, מרכז המחקר והמידע, תודה רבה לך. תודה.